פולה שתתהפך בקבע האמן לבת זומם. אני מאחל לכל המשפחה שלך, בבת השירים, דושן, דיסאוטונומיה משפחתית, דיסגרפיה, דיסלקציה, דיסקלקוליה, דלקת חוליות מקשחת, דלקת מפרקים סורטית, דלקת מפרקים שגרונית, דלקת רבורקית קשרירית, דמציה, המופיליה, הדינגדון, הפטיטיס, הבערות אכילה, הבערה התפתחותית נרחבת לא משויכת, הבערות קשב וריכוז, זעת, לופוס, חולים נפגעי הרעלה, חולים נפגעי קרינה, חלשות, תקיעה סוטה, טטנוס, טרשת נפוצה, טרשת עקמות החיבור, יתר לחץ דם ריאתי, לב לקויות למידה, לקות ראייה, מחלות נפש, מחלת בירגר, מחלת המפרקים החוליטאים, מחלת ווגנרדולומיטוזיס, מחלות כליה, מחלות רומת, ניוון רב, מערך כניסה, ניוון שרירים, פלס, סוכרת נעורים, סיסטיק פיבוזיס, סקרות דמה, סרטן, עיוורון פוליארטריטיס נודוסה, פוליו, פומפה, פיברומיאלגיה, פלורוזיס, פסוטוגות, פיסורזיס, פרקינסון, פליאק, קלק, קדחת ים תיכונית, קוליטיס קידית, קלפות, גלגלותה, סוסנית, גלבה, קרון, רעלת, פלור, שפץ מוחי, שחפת, שיקדון, שיקדון מדומה, שיתוק מוחין, שיתוק ילדים, מחלות טראומטיות, תסמונת אנגלמן, תסמונת טורט, תסמונת סיוגרן, תסמונת רט, תסמונת רייטר, תסמונת ריינו